היי לכולם, סתם, היי לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי. היום אנחנו הולכים להכיר קצת יותר מקרוב, לעשות את הבונדינג הזה. כבר אספתי לי ככה קהילה מתוקה ומהממת ומקסימה פה ביוטיוב, ואני מרגישה שאתם לא יודעים עליי כמעט כלום, אז בואו נכיר. אז אני מיה דיאדיוק. איך אומרים דיאדיוק? בדיוק דיאדיוק, הבנתם? תזרמו על זה. אני בת 30, נולדתי באוקראינה, בעיר קטנה ליד קייב. עליתי לארץ כשהייתי בת 2.5. ההורים שלי גרושים, שניהם גרים בחולון. יש לי שני אחים קטנים, אחד ממש פצפון, אחד כבר אחרי צבא. למדתי במגמת מחול, הייתי בלרינה. שירתתי בצבא בתור מאבחנת מדעי התנהגות. עברתי כל בסיס אפשרי, הייתי בצריפים, הייתי בקריה, הייתי בתל השומר. ואז השתחררתי. אחרי הצבא ישר נסעתי לטוקיו. כן, כן, חייתי 3 חודשים ביפן. התחלתי לדגמן, ממש אהבתי את זה. חזרתי לארץ, ארזתי מזוודה, נסעתי לטורקיה. גרתי עוד 3 חודשים בטורקיה, גם כדוגמנית. חזרתי לארץ, התחלתי לעשות פרסומות. הבנתי שהדוגמנות כבר לא כל כך בשבילי. משחק, כן. התחלתי ללמוד משחק, נהייתי שחקנית. עשיתי כמה תפקידי אורח, ביניהם תפקיד בעבודה ערבית. התחלתי להיות שחקנית. הלכתי לאודישנים, הבנתי שזה לא בשבילי. תוך כדי התחלתי לברמן, הייתי מלא שנים ברמנית בחיי הלילה בתל אביב. ואחרי שזה כבר לא היה מספיק בשבילי, חיפשתי עוד משהו. ליצור, לעשות, להיות אחראית לגורל של עצמי. פתחתי עסק ביחד עם השותפה שלי, את ליגל אאוטפיט. מותג אופנה. אז פתחתי מותג אופנה, והוא קיים כבר 5 שנים, ואיזה כיף, אני קמה כל יום בבוקר ועושה את מה שאני הכי אוהבת בעולם. במקביל, הכרתי את בן זוגי היקר, המהמם, המושלם, רועי. התחתנו לפני פחות משנה, אנחנו גרים ביחד בתל אביב. יש לנו כלב מושלם, קטן, מהמם, שקוראים לו טוי. לפני חודשיים פתחתי את הערוץ יוטיוב שלי, מה שאתם צופים בו עכשיו, כדי שתוכלו להכיר אותי קצת יותר מקרוב. וזה, אלה היו החיים שלי, בשתי דקות. היי לכולם, לא, מוגזמת. היי לכולם, מה קורה? היי לכולם, היוש וברוכים, לא, לא היוש, זה לא אני.